משלי פרק ה. בני, לחוכמתי הקשיבה, לתבונתי הת אוזניך, לשמור מזימות ודעת שפתיך ינצורו. כי נופת תיתופנה שפתי זרה וחלק משמן חיקה, ואחריתה מרח הלענה, חדה כחרב פיות. רגליה יורדות מוות, שאול צעדיה יתמוכו, אורח חיים פן תפלס, נעו מעגלותיה לא תדע. ועתה בנים שמעו לי, ואל תסורו מאמרי פי, הרחק מעליה דרכך, ואל תקרב אל פתח ביתה, פן תיתן לאחרים הודך, ושנותיך לאכזרי, פן יסבעו זרים כוחך, ועצבך בבית נוכרי, ונהמת ואחריתך, בכלות בשרך ושאריך. ואמרת, איך שנאתי מוסר, ותוכחת נעץ ליבי, ולא שמעתי בקול מוריי, ולמלמדי לא היטיתי אוזני. כמעט הייתי וכל רע בתוך קהל ועדה. שתי מים מבוריך ונוזלים מתוך בעריך. יפוצו מעיינותיך חוצה ברחובות פלגי מים. יהיו לך לבדיך ואין לזרים איתך. יהי מקורך ברוך ושמח מאשת נעוריך. איילת אהבים ויעלת חן, דדיה ירבוך וכל עת, באהבתה תשגה תמיד. ולמה תשגה בני וזרה, ותחבק חק נוכריה? כי נוכח עיני אדוני דרכי איש, וכל מעגלותיו מפלס. אבונותיו ילכדונו את הרשע, ובחבלי חטאתו יתמך. הוא ימות בעין מוסר, וברוב עיוולתו ישגה.